אז מה קורה חברים? כאן אני ביוטיוטון, והיום הנה אלי האורח שלנו, ואנחנו הולכים לשחק סטיל המבריות. בפורטנאיט. לא. מה? כאילו ברובלוקס. ויאללה בואו נתחיל. טוב יאללה התחלתי. אנחנו נכנסים, קודם כל בואו תראו את הבייס. אלי. רגע לא תיכנס לשם, תנסה להיכנס אם יש לך חברים שנייה. אין לי חברים. צ'ט, אין לי חברים. סתם לא בטוח. טוב יאללה בואו ניכנס. לשרת. תראו. אוקיי זה עולה. אני תמיד צריך בשרת רגיל, פשוט לא רגיל. יש לי פה אספרסו, לא סתם טוטומסיטוס. לא סוכרית. 2 מיליון צ'ט. בוא נביא שהוא עומד לי על הבייס. אין לך אנשים. יש לי פה. רוי, הבית שלך פתוח. מה אתה עושה? או לא. עוד 8 שניות. דקו קראץ' חבר'ה, אז במיליטוס 1.6. רגע, תביא שנייה. אוקיי. לא, אלי, זה לא נותן. רגע. מה זה? הנה רגע. רגע, אני רוצה לנסות משהו. גרוגארד. אחי, אני משחק גרוגארד עם מאמן. הנה. אני רוצה לעשות שרת פרטי. תעזור. נראה לי. אבל זה עולה רובקס. רגע, תביא. הנה, תלחץ. איקס. זה לא נותן. צ'ט, אני בכלל נכנס שרת רגיל, מה אכפת לי מה אני? צ'ט, אחי, לא הספקתי לראות את הבייס כי אלי לחיץ לי. אין לי כוח, אלי. שרת רגיל זה שרת רגיל. אחי, לא הייתי מציע. מה זה לא היית מציע, אחי? אני תמיד שחק, אחי. באיבנט יצא לי את כל הדברים האלה, אתה דפוק. אחי, יש לי פה אשכרה אספרסו 1.1 מיליון, יש לי פה לא סתום טוטומסיטוס 1.2, יש לי פה לא סוגרליטוס 2.9 חבר'ה. יש לי פה לא סטרליטוס 2 מיליון, דול. הבית שלך בטוח. עוד שנייה. 4 שניות. אכן סוגר. אחי. יצאתי. לא גדול. אין סיכוי. לא סוכרית. לא סוגרליטוס לא לנו. הכי טוב שלי זה נראה לי על הקוקרה שלי. כמה אימא? צ'ט, היה לי אתמול דול 9 מיליון, איך אני? צ'ט, אתם מאמינים לי? אלי? אין סיכוי היה לך צ'ט, נכון השגתי אתמול? אחי. נכון השגני? צ'ט, אל תשקרו, זה באמת נכון. זה לא בפמינל, נכון? אלי. אחי, יצא לי. צ'ט, אם אתם רוצים שנעשה לייב עם אלי. איך אני? צ'ט, הראשון שכותב שכותב לייב W בצ'ט, אחי מקבל ממני מתנה, בסטיל. אתם יודעים מה? ממני? אתה יודע מה? לאסיס. אתה יודע מה? אני ואלי ביחד, סבא? ואתה משתמש לי. מה עשו אני? אוקיי? סבא? אני אומר... צ'ט, אם אתם רוצים שנתחיל לשחק 99 לילות ביער, פה שאתם צריכים רק להירשם לערוץ, והראשון שכותב W בצ'אט, אחי, הוא מקבל לקוקרצ'ה חינם מגביאנג. ברור. איך אני? רגע, אחי, בא לי שנייה לראות מה זה, רגע. אחי, זה צ'יטים. אחי, מטורף, יש לי איזה סטוברלי. אחי, רגע, אני יכולה לשגע לך... אחי, אתה לא סמי עכשיו, אל תשקר. אחי, זה עולה, זה עוד שנייה לי. אחי, תראה את הביס. אחי, אין כאן אנשים. מה זה איקס? אחי, רגע, אחי. לך לשם, נו, זה הביס שלי. רגע, לא, בא לי לעשות לך ריבר. לא. טום, סאור וטריבי טרובי. אחי, אני יודע, בצ'אטים, אלי, עוד שנייה, הביס שלי נפתח, נו באמת. מה זה משנה? יש לי דברים מטורפים. מה? גרם... 6 ביליון, אחי, מה אתה דפוק? מה זה קיצור מיונז הזה? 10 ביליון. והנה הסטרוברלי. 4 מיליון. 4 ביליון. אוקיי, יצא לי פה לקרקע ואני לא אקח אותו. רגע, רואי, אני יכול שנייה להראות לך משהו? צ'ט, רגע, צריך להראות את המסך, נכון? צ'ט? כן, סליחה.
סליחה, פשוט לא התכוונתי. אחי, מה הקשר? רגע, לא, אני יודע מה אני עושה, בא לי להראות לך משהו. איפה אתה רואה אותי? תקשיב, אחי, תקשיב. רגע, שנייה. אחי! רגע, איך כותבים סטיל? לא, אחי, מה רגע, הברוסקי שנייה, מנסה שנייה, לעשות? שנייה. אני יודע מה הברוסקי מנסה לעשות. די. אחי, בוא ניכנס לפאמבל שנייה, אין לי כוח. עזוב אותי, אחי. בוא ניכנס לפאמבל, אחי. אמרנו שאנחנו משחקים סטיל, אחי. זה המטרה של הבייס. זה המטרה של הסרטון, אחי. אחי, אבל לקחו לך... לא לקחו לי, אבל הם מתערבים 1,000 שקל, נכון? 1,000 שקל לא גנבו לי. לא... 1,000 שקל לא גנבו לי. בוא נראה. סבבה, אחי, בוא נראה. בוא נראה איך לא גנבו לי. בוא נראה איך לא גנבו לי כלום. ליד הזה. אחי, לא, זה תמיד היה לי כאן. היה לי כאן, קוראים. אחי, יש כאן סקאמרים. איפה סקאמרים? איפה? כצייד. אוי. אוקיי, למה כל... אבל יש לך עוד שנייה. אחי, גונב לו טטטה ואז מוכר את זה. איך יש לך דברים כאלה טובים? אחי, הייתי באיבנט. קומה ראשונה, אחי. איך יש לך כסף לכאלה דברים? אז גנבתי. הבית שלך פתוח. אני זרקרתי. אוקיי, יש פה מישהו מטורף, צ'אט. צ'אט, נראה לי יש פה מישהו מטורף, איך אני? אוי, אתה הכי טוב כאן. אחי, אני הכי טוב כאן. אם אין פוספון עכשיו נכנס. אחי, גונב לו. רגע, תראה את הבייס. היי! סקאמר, אמרתי לך, יש כאן רק סקאמרים. איך? צ'אט, אחי, יש לי הקוקרצ'ה, כן? צ'אט, אם אתם רוצים את האספרסו, סינור הראשון שכותב אחי אספרסו, אני נותן לו את האספרסו, איך אני... אחי, למה יש לך קוקופנטו בבייס? אחי, לא יודע, אני אמכור את זה זינג ויאנג. לא, אני אומר. אחי, הראשון שכותב לו בומביליטוס, מקבל, אחי, תעלות בומביליטוס הזה, 1.7 מיליון. צ'אט, 1.7 מיליון, עכשיו, מהר. רגע, תן לראות. לא, אני אתכנס לפמביל. הנה, רגע. אחי, מה אתה רוצה לשחק? גרו גרדן, אני לא מבין אותך. רגע, מה זה? נחזור לכם עוד מעט, ויאללה ביי, זה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם, ויאללה ביי.